אום אל-פחם מתפתחת במהירות ותכפיל את אוכלוסייתה בשנים הקרובות, מה שיהפוך אותה לאחת הערים הערביות המוצלחות ביותר. העיר ממוקמת אסטרטגית בין עפולה, נצרת וחדרה, בסמוך לכביש 65 ואדי ערה, הציר המרכזי המחבר אותה לדרכי התנועה המרכזיות. פרויקט אל-פרדוס. עיראק אל-שבאב, השכונה החדשה שמביאה חיים חדשים לאום אל-פחם. השכונה שלנו נבנתה על גבעות יפהפיות עם מרפסות פנורמיות, המשלבות בין בנייה חדשנית לטבע ירוק. היא משתרעת על כ-1,650 דונם של שטח ירוק ופיתוח חדשני, עם 5,832 יחידות דיור מעוצבות ומודרניות, מחולקות שווה בשווה בין יחידות פרטיות ליחידות מדינה. בנוסף, ישנם כ-147 דונם של אזורי מסחר ותעסוקה מתקדמים שיספקו כל מה שצריך ליד הבית, ו-95 דונם של פארקים וגנים ירוקים לטיולים משפחתיים ומרגוע מושלם. תכנון המבנים משתלב עם הטופוגרפיה המדורגת של השכונה, מה שמעניק נוף עוצר נשימה. זהו שילוב ייחודי של מגורים, תעסוקה ומסחר באזור אחד. יזמים ומשקיעים יקרים, סלאם עליכם. בואו להיות שותפים בתנופת הפיתוח באום אל-פחם, להפיק תשואה עקבית וגבוהה לאורך זמן. אום אל-פחם פותחת את דלתותיה אליכם, עם ביקוש גבוה ומחסור בקרקעות. זוהי אכבר הזדמנות לעשייה כלכלית וחברתית, כאן ועכשיו.